Daniel. We gaan vertalen. We gaan vertalen maar wat spelen. Maar ik daarbij wat gezag bij nu zijn artsen. Maar artsen is geremmes. Nie is avoida. Bekeer mijn mitvis. Hoe bitter is er aan teuren. Ik heb wel eens aan tevila. Mijn water mag zo van teuven. Lava is Hashem. Bishar as chol is gira. Zo zei het ze ora. Afilu mutsadik barois. Ik eenlijk tels. Bavoida bijois. Yisur molov. The gam gibolov. Bederach chassidus. En morloi. Eich al betait. Chof arim. Vesay leil. Is kar. Vesay leil. Gudish malk. Shaloidom. Kmash has rovel avu. Bim tzedak tam atetan loy. Gam gar mesiluch ruach. Akkodish merlov. Ahefach. ביאי שאי ורשם בסימח בהפך בואי ורשם בסימחה כמו שרבי זה שם בסימחה כי הסימחה מוסיף החשך רב אבא ולסתבק ולסתבק בואי יסבור אך וכסיף תחת אשר לבד שם ככה בסימחה ודאי בלבוב כי אבוי דאימי בעיצובוין דאי מול העבר אוי ורבוי בקונם הצבויס וזויפויס וכסיף ברכת השם יתאשר ולא יוסף עצב אימו כי העיצובוין הוא נמשך מזורם השמאל ונוח שתיל ועודם וכולו, והוא מעריך, מעריך, מעריך בכמה נורא העצבס וכל זה. והוא ממשיך, והראיה מיעקב יבחיר האובויס שנסתלקו ממנו שכינו ברוח הקודש חוף בשולם שפירשץ ממנו. וכשסומך בבשורוסוי ציב דחי רוח יעקב ששורסו לו ברוח הקודש. וזה מה שהוא מביא. הוא גם מביא מהאלישה שהיו מנגנים שעושים את זה. כלומר, יש לי ראיה שזה לא טוב העצבס, למה? בגלל שירויים שנסתלקו שכינה מיינקו ובינו. וזה, פשוט זה לא, זה היה קשה לי מאוד לקרוא את זה בכלל, כן? חוטפים פה זה, כל כך רואים זה עצבס, זה נוירה, עצבס זה, וצריכים לעשות כל מיני דברים שבשביל לעשות, ותביאו מנגנים וזה, ואומר שהראיה יעקב ובינו, כלומר ש... זאת אומרת, זה לא היה טוב, איך אפשר לתפוס את זה בכלל? שאומר ש... שיעקב אבינו נסתלק ממנו שכינה חוף בשונה וזה הראיה שלו שעצבס לא טוב כלומר יעקב אבינו שדמוסי נמצא על כיסא הכובד כלומר הוא היה צריך לעשות את איבדוס השם בשמחה יש טיינה לו וחוף בשונה שהוא לא עשה ושהוא לא הביא כמו הנביאים שלא הביא מנגנים ודובר המלך שזה כלומר אני לא חושב שיתכן להגיד את זה בכלל ולכן שזה היה דבר הזה אני גם מבין עכשיו איזה חשבתי שראה משהו אחר הרי אנחנו יודעים שאנחנו האובס אברום יצחק יעקב אנחנו נקראים בני ישראל אבל בתור אובס זה יעקב אבינו ויעקב אבינו נמשל איש תום מה זה תום? מה שאומר בתום תהיה שהוא לא שואל שאלות והוא עושה על כל מיני מה שהקדוש ברוך הוא מביא לו כלומר אצלנו שאנחנו שייכים לעצמי של עצמנו אז יש איזה דבר תהיה ככה אל תהיה ככה תתנהג בצורה כזאת תתנהג בצורה כזאת וזה אנחנו מבינו זה דמוס חוק על כיסא הכובד הוא לא שואל שאלות הוא מתנהג במידה שהקדוש ברוך הוא מועדד לו והמידה ש זה לא פירוש שהיה איזה אבלס שנמצא, כן, או שישראל אומר שיש איזה דבר בפנים שלא יכול לקבר עליו, חס ושלום, כן, לא. פירוש הוא שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתו עכשיו בצורה הזאת של הסתר פונים, והוא מתנהג ככה. כלומר, יעקב אבינו זה תמיד, זה ממש הצורה, איך ש... זה הצורה שלו, זה הצורה איך שהקדוש ברוך הוא מתנהג בו אלו. ומה שמע, אין פה חומש, אבל יש פה מדוניל. מה כתוב אחרי ותחי יעקב ברחום? כתוב, ויהי מישראל, שתי פסוקים. ויהי מישראל, יהי שבני חי, אילך ואינו בתי המון. ועוד, מה אחרי זה?
עוד פשוט ישרור מחר, ואחרי זה כתוב שהוא ביעקב יורד מצרימה, כן? כלומר, יש שתי פסוקים שכתוב שם ישרור, ואחרי זה כתוב שהוא ירד למצרים זה יעקב. כלומר, יש את הדרג העליון שזה ישרור, שזה היה שם על שתי פסוקים. כלומר, אחרי שבתחיל רוח יעקב אביהם, אז הוא חזר לדרג הזאת, ואז הוא התחיל עוד פעם להכין לכל ישראל את הגולוס, אז אז כתוב ש... עוד פעם יעקב. כתוב עוד פעם יעקב. ומי יש שם יעקב? למה? באמת, האב שלנו זה יעקב, למה זה אב? בגלל שהוא הכין לכל ישראל את ההנהוגה בכל המצבים. בכל המצבים. את ההנהוגה של כל ישראל בהסת הפנים של אבלס, את ההנהוגה של כל ישראל בגולוס, של זה. אנחנו הבונים של... אנחנו הבונים של ישראל. כלומר, הוא נתן לו... למעשה בסוף יש לנו את הדרגה הגבוהה שנמצא בישראל. אבל הדין אב... האב שהוא נתן לנו, שזה באמת, שכלל ישראל יכולים לקיים בכל מידה, בכל מידה ובכל מצב. אז כשקדוש ברוך הוא הסתיר ממנו את יוסף הצדיק ל-22 שנה, אז הוא התנהג בצורה של הדבר הזה, שמישהו שלוקחים ממנו בנוי ל-22 שנה. וזה היה הנהוגה, לא פירושו שצריכים לברוח מזה, צריכים לחפש. אבל זה הכל שייך ליענקב אבינו, שבאמת עצם ההנהוגה שלו זה בדיוק איך שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. אבל אנחנו, שכל אחד הוא מעורב עם הדברים של עצמו, אז הוא לא יכול להגיד, הקדוש ברוך הוא לא טוב לי, אז מי להעצב? הוא עצב בגלל שחסר לו את הדבר, לא אומר שחסר לו את הקרב הזלחים. אז לא אומרים לו, תראה, אז איבדו את השם בשמחה, ואל תתמלא עכשיו בתוך העצבס, וזה יביא לך יצורה, ויביא לך כל דבר רע. אבל ינקבינו אדרבה, כן, זה בא באמת מהתנהגות שנמצא על ידי איך שהקדוש ברוך הוא מנהג איתו, ואז באמת, ועל ידי זה הוא הכין את הדרך של כלל ישראל לכל המצבים. אז זה היה יעקב ויעקב, אז הוא היה קצת זמן אחרי זה, והתחיל יורך יעקב ואין רוויה של שני פסוקמי ישראל, אבל עוד פעם הוא הריד בשביל להכין לנו. וזה דמוס של יעקב וגיסי הקובד, שבאמת, שזה הצורה של הקדוש ברוך הוא מנהל בעולם, אז זה הזמן, זה הזמן של הדבר הזה. רק בכל זאת, אז חיים ויטל, הוא מביא לזה לראיה, אז רואים למעשה שההנהגה הזאת של עצבוס, זה הנהגו של ביטל נבואה. אז לכל אחד שכן טובים ממנו שרואים שהוא הולך לפי איך שהוא מתנהג ולא תמיד איך שהקדוש ברוך הוא מתנהג, אז אם כן אומרים שעצבוס לא טוב ואפשר להביא ראיה מיענקב אבינו. אבל למעשה, לא שיענקב אבינו היה צריך לעשות את זה, יענקב אבינו היה איש תום, והוא התנהג באמת בצורה שהקדוש ברוך הוא התנהג איתו. Oh, you do, as I am, is it,